מעורבות בקהילת מפתחים זה בעצם משהו שחלק אינטגרלי מהעבודה שלי, מהתפקיד שלי, מה שאני עושה ומה שאני אוהב. כיום יש לנו ב-Haven on Demand קהילת מפתחים ענפה, עם יותר מ-12,000 מפתחים שמשתמשים ב-API שלנו על בסיס יומיומי. אני מרצה אורח בטכניון, באוניברסיטת תל אביב ובמרכז הבינתחומי, keynote speaker באירועים מרכזיים כמו KM World בוושינגטון ו-Big Data Conference בבוסטון, בנושא Enterprise Search ו-Machine Learning. מארגן האקתונים בארץ ובחול, ולוקח חלק פעיל בהם כמנטור. אני מנהל וכותב בלוגים, ומפרסם מאמרים במגזינים מקצועיים. כמובן מרצה גם בקורסים פנימיים בתוך החברה. אני אוהב את זה, כי זה גורם לי כל הזמן לגדול, להתפתח, להכיר יותר. כדי בעצם להיות מוביל דעה, אתה חייב כל הזמן להתעדכן בשיטות החדשות, בכלים החדשים, בכל מה שמתפתח מסביב. זה תורם לי ברמה האישית מאוד, וגם מקדם את המוצרים שאותם אני מוביל. אני מאמין שהכוח האמיתי היום נמצא אצל המפתחים. בעצם הטרנד הוא שהיום מפתחים מקבלים את ההחלטות הרבה לפני שהביזנס עושה את זה. אני מקבל מזה סיפוק אדיר. אני בעצם רואה את התוצרים שלי, כמו בלוגים והרצאות, הופכים לוויראליים. העובדה שאני משפיע על אנשים, זה הבונוס האמיתי פה. אני רואה יותר ויותר אנשים מגיעים למיטאפים, משתמשים בכלים שלנו, ומכירים אותנו יותר ויותר. אני ממש מרגיש שאנחנו הופכים להיות חלק משמעותי בתוך קהילת המפתחים.